סדה יש רבות. ארבע בבוקר, מעבר תרקומיה בקו התפר. למעלה מ-4,000 פועלים פלסטינים ממתינים לבידוק בדרך לעבודה בישראל. המשבר הכלכלי לא פוסח על הגדה, ובישראל הוחלט לאשר את הגדלת מספר יתרי העבודה, ו-25,000 פועלים נכנסים לעבוד בישראל מדי יום, מניעים כך את הכלכלה הפלסטינית המקרטעת. מבחינת מערכת הביטחון יש אינטרס עליון לאפשר זאת, זה משמר את השקט. אבל צווארי הבקבוק האלה במעברים תרקומיה, אייל ומכבים, גם גלבוע, גורמים לכך שהפועלים ממתינים 3 שעות בתור עד לכניסה לבידוק. שם זה כבר ייקח מספר דקות והם בחוץ, אבל העובדה שכך מתקצר יום העבודה מעלה את המחירים בענפי הבניין והחקלאות. באחרונה החל משרד הביטחון בשיפור והגדלת המעברים. לפי בדיקות מחשב שמתבצעות מדי יום, השהות הממוצעת במעבר מרגע הכניסה ועד היציאה אינה עולה על 7 דקות. משרד הביטחון מפעיל את הטכנולוגיות המתקדמות ביותר על מנת לאפשר לאלפי הפלסטינים להגיע לעבודתם בצורה המכובדת והמהירה ביותר.